אנחנו היום מציינים את יום 10 בטבת, יום שבו החל מלך בבל לצור ירושלים. אנשים גלו מארץ ישראל לבבל וכתבו שם את התלמוד הבבלי, ואולי יש כאלה שיחשבו שזה טוב, הנה, בבבל למדנו תורה. אבל הגמרא, התלמוד הבבלי אומר, דע לך שהרשע של נבוכדנצר היה כזה גדול, עד שכל תקופת ימי חייו, בכל תקופת ימי חייו, לא עלה חיוך על שום פנים של בן אדם בעולם. זו הייתה הדרך שלו להשליט את השלטון שלו בעולם. אימה, פחד, דיכוי, רשעות, אכזריות. יש תיאור בגמרא במדרש איכה רבה, על אופן האכזריות הברוטלית שלהם. דעו לכם, זה חשוב מאוד שנדע שאנחנו, שחזרנו לארץ ישראל, אנחנו מצילים את העולם, את עצמנו, מהמון אכזריות, מהמון רשע, מהמון שפיכות דמים, מהמון התעללויות. יהודים בגלות, לא רק בימי נבוכדנצר, לכל אורך ההיסטוריה, עברו התעללויות שאין כמותם. לא לחינם בגלות עלינו לב אבן. כשבאנו לארץ כתוב, תת לכם לב חדש, והסירות את לב האבן מבשרכם, תת לכם לב בשר. היינו צריכים לב אבן, כי לא היינו יכולים לשרוד אילולא זה. ברוך השם שאנחנו פה בארץ, ויש לנו שלטון עצמאי, שבנוי באופן של שכל, של עולם הזה, עליכם החיילים. הקדוש ברוך הוא נותן את הישועה דרככם, מסר את הגיבורים ביד חלשים. כך הקדוש ברוך הוא הביא ישועה לעם ישראל. ברוך השם שאתם לא חלשים, אבל עדיין זה הכל ברכת השם דרככם. יהי רצון שתזכו להביא ברכה גדולה תמיד לעם ישראל.